מאמן דרגן ג'וקיץ'. מעבר השני, הכתום של נבחרת הולנד עם מייק טדיי בשער, השוער בין ה-27, בן חנן, רמר, מידמה, סלייטרס, סחכן ויספר אדמס, שמחכה היום עם השער הראשון שיבקיע להעמיד את מאזן השערים שלו על 50 שערים במדעי הנבחרת. כמה שחקנים שמשחקים בבונדסליגה, תגמור טים רמר מספר 5 שמשחק בלובק, יש גם את פטריק מידמה שמשחק בליגת המשנה בגרמניה, ויש עוד על הספסל את אריאן היינן שיחכה להזדמנות שלו, שחקנה של למגו הגרמנית, האקסיט של אבישי סמולר. כן, שווה להתמקד ביספר אדם, מקשר מאוד חזק, צעד ראשון מהיר שיכול לייצר הרבה מאוד בעיה לנבחרת בגלל שיטת ההגנה של הנבחרת של ה-3-2-1. שחקן מספר 2 חייב לטייל את יספר לכיוון הקצר, ברגע שהוא יגיע לכיוון הארוך מספר 1 קדמי צריך לעזור לו וזה ייצור את הבעיה עבור הנבחרת. זה נקודת מפתח, בעיית הנבחרת חייבת לייצר הגנה שמובילה למתפרצות, יותר מדי גולים מהצפות עומדות לא נראה, ואם אנחנו נתערש לזה אנחנו נהיה בבעיה. אז הנבחרת שלנו מוכנה לקראת פתיחת המשחק הזה, נבחרת הולנד. בואו נכיר גם את השופטים שנעלו את המשחק הערב, הצמד המקדוני ססו קאצ'ב יחד עם גויקו קולבסקי, המשקיף הוא גיאורגי יורדנוב הבולגרי שכבר ביקר כאן כמה וכמה פעמים. כן, מקדונים, בסדר, מקדונים, אין לי בעיה עם זה, לא זוכר בעיות ספציפיות עם שופטים מקדונים. איתם אף פעם לא הסתבכנו, אבל סך הכל זה נשמע בסדר. אז בואו נעזוב את המקדונים. השאלה הגדולה, איזו נבחרת ישראל נראה היום, ולא פחות חשוב, איזו נבחרת הולנד. פיזית, הולנד נבחרת שבנויה נפלא, נבחרת גבוהה מאוד, חזקה מאוד, הכדוריד שם במגמת התפתחות, השתפרות, ובואו נקווה שנתפוס אותם ביום חלש. אז זהו, אז באמת אנחנו ראינו מהולנד ניצחון יפה נגד יוון. מצד שני, שני שחקנים בולטים ששיחקו שם, בעיקר הפיבוט פינק לא משחק היום, הוא לא הגיע עם הנבחרת לארץ, ולכן זה יתרון מבחינתנו, נקווה שזה יהיה גם חיסרון משמעותי מבחינת ההולנדים. הולנד כאמור ניצחה את יוון 25-20, פעם אחת הנבחרת הזו שיחקה בטורניר גמר אליפות העולם, זה קרה ב-1961, אז היא סיימה במקום ה-11, בין היתר איטליה, פינלנד, בחריין, ניגריה, מונטנגרו, ליטא, יוון, אוקראינה, סלובניה וסין הגיעו עד פעם אחת לאליפות העולם, אז מצבנו באופן יחסי סביר. כן, גם אנחנו מתישהו נגיע לשם, בואו נקווה שזה יקרה כמה שיותר מהר, למרות שלא הייתי בונה לקמפיין הזה, זה לא פשוט. ניסיון ראשון של אריאל רוזנטח, דורת ההגנה, כן, ההולנדים מקבלים הזרה ראשונה. אריאל עושה עבודה יפה, מזהה שה-6-0 של ההולנדים הוא לא מספיק צפוף בין מספר 3-2 ומנצל את החדירה, לא קיבל את הפנדל הפעם, אבל הוא ימשיך לעבוד ככה, זה יהיה מצוין. מבחינת הנבחרת, מה שהיא צריכה לנסות לעשות מול הגנה של 6-0 זה הרבה שינויי מקום בין האחוריים, לתפור חזק בין 2-1 ולשחרר כדור לפינה למצב שיטה טוב. רוזנטל מפעילים שם את דפדה בעמדת הפיבוט, הנה רוזנטל כשרה מרכז של מכבי ראשון לציון, הצירה הראשונה על השוער ההולנדי תדי מול הזריקה הזו של טל נטה. כן, תדה היחיקה בקצר, הוא עבד נכון מאוד עם ההגנה, ההגנה לקחה ארוך והוא לקח את הקצר יפה. סלייטרס, ההולנדים מחפשים שער ראשון במשחק, היציאה קדימה של ורנר סטיידום, הגנה אגרסיבית של הנבחרת שלנו, פתיחה אגרסיבית של סמולר שמקבל הזרה. אבישי מבחינתו מוכן לקחת את הצהוב הזה בכל יום, בשביל שהשחקן שמולו ידע שהוא לא נכנס עכשיו למאבק קל. אנחנו רואים את אלכסי צ'נקו צעד אחד קדימה כל הזמן מול אדמס, גם הנה, מקבל גם את הצהוב בדיוק. כל שחקן של ההולנדי שמגיע צריך לדעת שהוא הולך לקבל מכה בדרך. הזרה השנייה לנבחרת שלנו. הנה גם עידור באותו קו. וואו, שמע, זה נפתח מאוד מאוד אגרסיבי. לא, גם השופטים לא יכולים להוציא צהוב לכל שחקן של הנבחרת. הבעיה עכשיו שצריך גם לשמור נכון, לא רק לעבוד עם הידיים, אלא גם עם הרגליים. שלושה צהובים תוך שתי דקות, זה אומר שעבירה הבאה שדורשת צהוב תהיה עבירה של שתי דקות. לא בטוח שזה מה שג'וקיץ' רצה, הוא כן רצה הצהרת כוונות. יכול להיות שזה הלך על הצהרת כוונות. סלייטרס מקבל את הכדור מהמרכז מספר 10, פטריק מידמה. הם יחפשו את הזריקה הנוחה. בינתיים ההגנה שלנו מצופפת נכון. ג'וקיץ' מקבל, מבקש ידיים למעלה מהשחקנים. והכדור הזה נעצר עם ניסיון ראשון, נעצר
כן, נראה לי שמישהו קיבל את הכדור במקום פחות נעים, אבל להקריב את הגוף בשביל הנבחרת זה בדיוק מה שזה אומר. בוא נקבל עדכון מאקרמן, הפתיחה האגרסיבית היא מכוונת. לגמרי מכוונת, זה מה שרוצה דרגן ג'וקיץ' מהשחקנים שלו, נכון, יש הבדלי פיזיות בין שני הנבחרות האלה, ולכן הדברים האלה גם באים לקבל צהובים על ההתחלה, לתת עבירות חזקות יותר, גם להרים את הקהל, גם להרים את האנרגיות העצמיות של הנבחרת, ולהראות להם, חבר'ה, אנחנו לא פריירים. הנה, אנחנו בדיוק רואים, עידו טוריאל מקבל כדור לאזור לא נעים, ומרים את הקהל, מעודד, הוא גם מעודד מההתחלה האגרסיבית של הנבחרת שלו. אני מקווה שאזור לא נעים שלו עכשיו פחות כואב ודואב. דנתה נותן את זה לסמולר, לוקח קצת מרחק מהפינה שלו, רוזנטל, פומרנס, הכדור לרוזנטל, מחפשים את הפרצה בהגנה ההולנדית הצפופה והגבוהה. דנתן לקח זריקה אחת, קצת חושש לקחת עוד אחת, פומרנס יורה את זה, כזה עם הסירה השנייה. זריקה טובה של חן, זריקה טובה של חן, פשוט אם הוא זורק את זה למטה זה גול, מצב טוב. סך הכל הנבחרת עובדת נכון בינתיים בהתקפה, כן סבלנית, כן מגיעה למצבים טובים. עכשיו אנחנו רואים גם שהשופט מרגיע את הנבחרת ההולנדית. סך הכל הנבחרת פותחת טוב, צריכה להמשיך כך. וצריכים לחפש את הזריקות האלה. יופי של מסירה של דן, יופי של מסירה של דן. ודווקא יש את החוכמה לעבוד נכון בתוך הרחבה, או מחוץ לתחום האסור, והוא גם מוציא שם את הצהוב השני של ההולנדים. עומר בשנה האחרונה. ההזדמנות עכשיו של פומרנס לקחת כדור משבעה מטרים, ואולי להעלות את ישראל ל-1-0, כשאנחנו 3 דקות 27 מהפתיחה. עומר בשנה האחרונה עבד מאוד קשה על הורדת נפח שומן ועליית מסת שריר, אפשר לראות את זה שהוא הרבה יותר אתלטי עכשיו וזה גם מועיל לו במשחק. פומרנס מעלה את ישראל ל-1-0, הוא כבש 6 שערים בהפסד מול בלגיה, וזה השער ה-367 שלו במדעי הנבחרת. ישראל החטיאה 3 פנדלים נגד בלגיה, שזה 2 יותר מדי שמדברים על משחק שהסתיים ביתרון 1 לבלגים. טוב מאוד שהוא מתחיל עם גול, יופי. סלייטרס, מידמה, ההולנדים ממשיכים בהנעת הכדור. מידמה מנסה לעבור דרך הפינה, מוריד את הכדור הזה שם לסחכן, כדור שהולך פנימה. ההולנדים פשוט לא הולכים לשער, זה מסירה לפיבוט מקרי, אבל המקשרים שלהם בכלל לא תוקפים. נבחרת ישראל עומדת טוב סך הכל בהגנה בינתיים, ואם היא תצליח למנוע גם את המסירה לפיבוט, אז גם זה יעבוד. רמר קובע 1-1, והכדור יהיה כדור הולנדי, תדי השוער מותח טוב עם 3 עצירות. ההולנדים כושלים בהתקפה הזו, הנה המתפרצת, וטורל יעשה גול, לא, תדי לוקח, הנה זה בא, 2-1 ישראל, פומרנס. תדי שוער קצת מטעה במבנה שלו, הוא נראה מעט כבד, אבל הוא מנטר יופי עם עידו, ופשוט סוגר לו את הזווית. אז פשוט יופי של מהלך. יפה מאוד למתפרצת הזו, תדי אומנם עוצר את הזריגה הראשונה, מטר 95, הוא פותח את עצמו יפה, אבל פומרנס מגיע מאחור. הכדורים דרך אדמס, סלייטרס, אדמס עושה עכשיו את התנועה. יש פה עבודה יפה מאוד של הנבחרת מול 2 פיבוטים, לא מאפשרת הכנסת כדור פנימה, כל הזמן נעד פנימה, החוצה, פנימה, החוצה, מספרי 2. צריכים להמשיך לעבוד ככה. ההולנדים, כנראה מהמכות שקיבלו בהתחלה, פשוט לא נכנסים פנימה, זורקים מ-9-10 מטר. שימשיכו. בהחלט. עבודה גדולה של אלכס סיצ'נקו בהגנה, מחליף מקומות הגנה התקפה עם דן עטן, רוזנטל, נותן לפומרנס, עושה הטייה. אופי של הטייה, אופי של הטייה. זה גול, 3-1 ישראל. הטייה כל כך טובה של חן, כי הוא מלכתחילה זיהה שאריאל מתחיל את התנועה לאמצע ומשך איתו את השחקן, כולל תפיסה שלו ביד שמאל. התחלה חלומית של הנבחרת, רק שימשך כך. 125 שערים לאריאל רוזנטל במדי נבחרת ישראל. הבקיע 4 שערים בהפסד לבלגיה. יופי של עבודה של הנבחרת. כרגע אנחנו לא רואים שום דבר התקפי מההולנדים, אבל זה גם הרבה בזכות האגרסיביות של הנבחרת. שופט בא להרגיע קצת. ג'וקיץ', כן, מקבל עזרה מהשופט המקדוני. גם המשקיף הבולגרי מגיע ומבקש מאנשי הנבחרת, גבירותיי ורבותיי, יש ישבנים, תנצלו אותם, וישיבה נוחה. ג'וקיץ' מחייך מדי פעם, בעיקר כשהשופטים מגיעים לדבר איתו. איש מאוד חביב, מאוד מנומס. ההולנדים מכתיב עוד זריקה, היציאה הזו של גיל יעקב, יציאה טובה של גיל, נתן שם למתקיף לחשוב על המעלה. יציאה טובה של גיל,
מצב טוב סך הכל של ההולנדים, אבל גם הצירות של שואר צריך להיות מסוגלים לתת. יפה מאוד, אנחנו רואים את היציאה. תראה, פומרנץ, ישראל עוברת למשחק התקפה מסודר, 6:30 בתוך המחצית הראשונה, מוקדמות אליפות העולם, קטר 2015, איבוד כדור של נבחרת ישראל. טעות של אבישי, לא רק ההטייה. הולנדים ממהרים קדימה. לא רק ההטייה, אלא גם ובעיקר שאריאל סימן תרגיל ו... אוי אוי אוי. כן! מה עושה של טורל? אוי, מה שעושה טורל, מקפיץ את ישראל ל-4-1 עם טיפ קטן הכדור. ככה הוא בדיוק תכנן את זה מראש, להטעות את השוער שלא ידע. פשוט יופי של גול, אנחנו רואים את זה כאן, פשוט גול נהדר. סמולר ככה עושה כאן את מהלך המפתח, והוא מוציא קדימה את טורל. ישראל עובדת, עובדת קשה מאוד בהגנה, אמר ג'וקיץ', המפתח שלנו זה משחק ההגנה. ההולנדים מנסים להפעיל את הפיבוט שלהם, מה שעדיין לא קרה במשחק, והם הלכו אל קו שבעת המטרים. שני מצבי הזריקה הטובים של הולנד הגיעו בעזרת עבודה טובה עם הפיבוט, גם מסירה לפיבוט שמקודם פתח לפינה, ועכשיו שוב פעם קיבל את הכדור. עומר, שהוא מספר 3 בהגנה, חייב את הכיסוי של הפיבוט, אבל אם הוא נמצא מתחת לכדור, אחד רחוק או שתיים רחוקים חייבים לעזור לו במקרה הזה. ייקח את הזריקה הזו סחכן, והוא מעניק את השער השני של נבחרת הולנד עם מכת שבע. שני גולים בשבע וחצי דקות לקבל, זה טוב מאוד עבור ההגנה שלנו, צריכה להמשיך לעבוד כך. נתן, רוזנטל, פומרנץ, יש הרבה ביטחון במשחק של הנבחרת. דן נתן נותן לסמולר, סמולר לא ממהר לזרוק, הם לוקחים ומחכים לזריקה הנוחה. רוזנטל יורד! יופי אריאל, יופי אריאל, שחרור כדור כל כך מהר. השחקן שמולו פשוט לא שם לב בכלל שהוא עלה לזרוק מרוב שהוא שחרר את הכדור מהר, וזה שוב פעם מתחיל בהטעיה טובה של חן שמושך אליו את מספר 3. אם זה עובד, למה להפסיק את זה? מספר 3, סמיר בן רנם, הפיבוט של הקבוצה ההולנדית, נבחרת הולנד, בחור גבוה, 1.93 מטר, סך הכל ב-19, עושה הרבה תנועה, הנה הוא מקבל את הכדור, סיבוב טוב שלו, והוא כובש שער יפהפה. יופי של תנועה של בן רנם, באמת מבצע את התנועה יפה, כי הוא גם יוצא החוץ הגבוה, ובעצם מספר 3 לא חייב לקחת אותו באותו רגע, אבל מהרגע שהוא מקבל את הכדור שוב, הוא כבר ביתרון. תושרי, רוזנטל נתקל בגבהים ובעמידות שהוא לא ממש רואה בליגת ווינר בכדוריד. חוץ משחקנים זרים שמגיעים לשחק פה, אין לנו כרגע משהו להציע בגובה הזה. שניים בקבוצה צריך לזכור, העונה. רוזנטל לדנתן. בואו נראה איך בונים את התרגיל הבא. רוזנטל קצת נימה, אבל זכה בכדור. דנתן! וואה, עצירה מאוד מאוד יפה. לקח את הכדור הזה כשהוא מתפרס כמו שצריך. כן, אבל שוב פעם, השחקנים שלנו חייבים להפסיק לזרוק לקצר. וואו, תראו את גיל יעקב. עצירה גדולה של גיל. השוער לוקח הרמטית את הקצר. אם יצליחו לשבור את הכדור לארוך, יצליחו להכניע אותו. בינתיים כל הזריקות לקצר. גיל יעקב רחוק 4 הופעות מהופעת היובל שלו, יובל ה-50. ישראל בינתיים ללא חילופים. בהרכב הפותח. והפער עומד על 2 שערים בסך הכל. 10 דקות במשחק. פומרנץ, סמולר לוקטן את הלופ הזה. הנה יופי, אריאל, יופי, אריאל. ורוזנטל מוציא כדור ב-7 מטרים ממהלך יפה. אז בינתיים, בהגנה של ההולנדים, היחיד שעובד טוב בינתיים זה השוער, שמצליח לקחת פה כמה זריקות יפות, גם את הזריקה הזאת של אריאל, אבל ישראל מתמודדת טוב בינתיים, 6-0, הרבה מאוד תנועה בלי כדור של השחקנים, והרבה מאוד חילופי מקום, זה מה שצריך. פומרנץ דייק במכת השבע הראשונה שלו, והוא רוצה במשימה הבאה להעלות את ישראל ל-6-3. כובש. חן פומרנץ עם 3 שערים. מה, לא פשוט להכניע את השוער תדי? תדי גם בפנדל מבצע פה תנועה של ירידה למטה, אבל חן מזהה את זה וזורק מעליו בזריקה מצוינת, וכל עוד חן ימשיך להכניס את הפנדלים, אז הנבחרת שלנו במצב מצוין. באמת עבודה יפה בינתיים. סלייטרס, מטה ויורה. רק דיברנו על זה, גיל לקח את הקצר כמו שהוא צריך ועומר לא הצליח לתת את החסימה. הנבחרת פתחה טוב אגרסיבית, אבל עכשיו סלייטר דרך לזרוק לבד לגמרי.
משחק בליגה ההולנדית, סיים עם 5 שערים בניצחון על יוון, 25-20, הניצחון בשבוע שעבר. קורה בינתיים עם ההולנדים זה שרוב השחקנים חוץ מהשניים באמצע נחים בהגנה, ולכן גם ההגנה של הולנד לא מתמודדת היטב עם הנבחרת, ונקווה שכך ימשיך. פומרנץ, דן אתה קשה לקחת זריקות, יופי של תנועה של דן, יופי של תנועה, סיבוב על המקום, מספר 2 כמו שאמרתי בינתיים נח, וזה טוב לנו, תנועה מצוינת. רדן נתן נפגע בניסיון הזריקה הזה, ג'וקיץ' שמנצל את ההזדמנות בכדי לתדרך את דבדה ואת טורל. אני מניח שמדברים על הקומבינציות בהתקפות הבאות. לא, וגם על הגול האחרון שטורל, שחקן קדמי, נתן לשחקן לעבור בינו לבין שתיים, שזה לא יכול להיות, ודבדה לא חיפה עליו, לא נתן את הבלוק מאחור. חן פומרנץ ניגש של הקו בפעם השלישית במשחק מול סחלקנס, וגם את שוער המשטר הוא מכניע. כן, חן בינתיים מאוד מאוד חד בפנדלים שלו, זריקות לפינות, זריקות מעל הראש, זה בדיוק הזריקות של השוערים, קשה לקחת כל דבר שהוא חצי גובה, זה המטעמים של השוערים, ובינתיים חן לא חילק אחד כזה. 7-4 ישראל, 370 שערים במדי נבחרת ישראל, לחן פומרנץ. עידו ממשיך את הפתיחה האגרסיבית של הנבחרת, עכשיו צריך להמשיך לשמור. אדמס. סלייטרס, אדמס פעם נוספת. אבישי, יופי, אבישי. שמאלה מנסה לחטוף את הכדור, זה היה קרוב. הוא בא גם ממקום של אם אני לא חוטף, אז השחקן יחטוף, ובסך הכל עשה את זה בצורה הוגנת. לא הלך לכיוון הפנים, אז זה יפה מאוד. כל פעם מעלים את הפיבוט, ועוד פעם שחקן זורק לבד מ-9 מטר. ראינו גם את סלייטרס ועכשיו גם את אדמס. זורקים כמעט לבד לגמרי, לא מצב שהנבחרת יכולה לאפשר, כי לגיל פשוט אין צ'אנס במקרה הזה. 7-5 ישראל, אדמס עם 50 שערים לנבחרת הולנד, זה השער הראשון שלו במשחק. לא כבש בניצחון על יוון. נתן, רוזנטל, גם ההולנדים אמרו, חבר'ה בוא נראה להם מה זה משחק אגרסיבי. כן, פנסחי נכנס עכשיו לשמור במספר 2, כי המאמן ההולנדי מזהה שיש שם איזשהו חור, לא מצליחים לייצב שם את ההגנה מול אריאל ומולכם. הנבחרת מסדרת תרגיל. תרגיל מספר 8. 8, לא נגלה כמה זה בהולנדית, פשוט לא יודע. מסירה מאוד שקופה, מסירה מאוד שקופה. וההולנדים טסים למתפרצת, גיל יעקב עוצר. כן, אריאל עושה ירידה טובה, נזהר לא לבצע פאול חמור. הנה פומרנץ, הכדור נעצר אצל תדי, עוד ניסיון אחד, אבל הנבחרת מעדיפה ללכת על התקפה מסודרת. כן, תדי את שלו בינתיים עושה. תדי משחק מאוד יפה בשער של נבחרת הולנד. גיל יעקב גם עושה עבודה יפה עם עצירה שלישית כבר. סך הכל השוערים עובדים טוב, אנחנו צריכים גם שהנבחרת שחק טוב בהתקפה. יופי של מסירה של חן. כדור בשבעה מטרים, זה עובד. תמשיכו עם זה. חן מצליח להפעיל יפה מאוד את עומר במקרה הזה, ובכל מקרה העבודה של חן בינתיים בהתקפה מאוד מאוד יעילה, בין אם הוא מושך מגן או בין אם הוא משחרר הלאה. בינתיים ה-MVP ההתקפי של הנבחרת. מבקשים לנגב כאן את המשטח, גיל יעקב מספק שתי עצירות עד כה במשחק, כולל סגירה אחת טובה ש... של המשקוף, כן, נכון. חייבה את ההתקפה ההולנדית לשגר כדור אל המשקוף, ויכנס סחלקנס לשער במקומו של תדי, אולי זה יוציא את חן פומרנץ מאיפוס, כך מקווה המאמן ההולנדי מרק שמץ. אנחנו רואים את המשטח הכחול הזה, משטח שמאפשר לשחקנים הרבה יותר חיכוך עם המשטח, אין כל הבעיות האלו של ההחלקה. בויאן בוטולה הגיע ליהנות מנבחרת ישראל. משטח הטרפלקס כאן באמת יפהפה, פעם שיחקו עם טרפלקס בצבע צהוב, זה היה נוראי, במיוחד. מאוד קשה לעיניים. במיוחד בשידורי טלוויזיה. במיוחד אם יש קבוצה שלובשת צהוב במשחק הזה. הנה פומרנץ. גם את זה הוא שם בפנים. חמישה שערים לכן, ארבעה מעטה. 8-5 ישראל, הדקה 15. צריך להחמיא פה לכל הנבחרת הישראלית בינתיים מבחינה התקפית, כי זה אומנם פנדלים, אבל זה פנדלים שכל הקבוצה ביחד עושה, זה עבודה יפה,
רואים שדניאל פרידמן נכנס לשמור שתיים בהגנה, להמשיך לתת עבודה מול אדמס, כי סיצ'נקו קצת התעייף אולי. נשמע שסיצ'נקו נתן כאן כמעט 15 דקות מלאות של הגנה בלתי פוסקת, בזמן כמובן שהוא היה למגרש, וגם פרידמן ידוע כאחד ש... כן, דניאל לא חזר. לא עושה כבוד להולנדים ובכלל, לא עושה כבוד לסכנה הריבה. דניאל חזר מפציעה מאוד, בורג מאוד חשוב לנבחרת, כי אמנם יש לה כמה שיכולים לשמור שתיים, אבל הוא היחיד שמשחק עם שמאלי ביד, אז הוא גם יכול לעלות מהר מאוד ומתפרצת ולסיים מיד שמאל, אז הסילוב של דניאל חשוב. ברגן ג'וקיץ' מחליף מילה או שתיים עם חן פומרנץ, כמה תובנות של השניים הללו, נציגנו בבונדסליגה, השחקנה של גרוסבלשטאט, היום בהופעה 68 במדי נבחרת ישראל, חן פומרנץ. כן, חן לאורך השנים לקח יותר ויותר את תפקיד המנהיג עליו, לא רק שחקן דומיננטי בהתקפה ובהגנה, אלא גם מבחינה מנהיגותית, אנחנו רואים את זה, ממשיך לקרות גם היום. סלייטרס, פרידמן רודף. יופי דניאל, לא לוותר, עבר אותו, חוזר, ואבישי בר נתן רגל פנימה. הגנה ישראלית בסך הכל עובדת טוב, חוץ מהזריקות מהאמצע של המקשרים שראינו בשתי התקפות האחרונות, סך הכל עובדת טוב. אגב, יוזמה מעניינת של האיגוד, איגוד הכדוריד, 10 שקלים כרטיס, האולם מלא. מבחינת האיגוד, חייבים כמה שיותר אוהדים כאן, כי הנבחרת ניסיונה מזה, אנחנו רואים את ההתחלה היום, בניגוד להתחלה נגד בלגיה. אגב, אני גם אוהב את הגישה של 10 שקלים, אתה יודע, זה לא בחינם, כי בכל זאת זאת נבחרת ישראל, ובואו תשקיעו סכום צנוע. בדיוק, תשקיעו סכום צנוע. מה שנקרא סכום סמלי. סכום סמלי, נבחרת ישראל שווה כסף. כן, אז נכנסנו את דניאל, אמרנו שהוא עובד יפה, והנה הוא יוצא בשתי דקות, אבל שוב פעם, אם שתי דקות, אז על פאול חזק, זה שהשחקן עכשיו יחשוב פעמיים אם להיכנס. ישראל עם שחקן אחד פחות לשתי הדקות הבאות, האם זה ייתן יתרון להולנדים? בתקווה נראה זריקות מהפינות ושגיל ייתן לנו איזה עצירה. סלייטרס, ההולנדים שוב מחפשים את הפינה והם יודעים למה, הנה זה בשער הזה של סחכן. כן, סחכן עולה יפה מאוד, מזהה שגיל עם יד ורגל פרוסות ומשחיל את זה באמצע ביניהם, מה שנקרא בחצי גובה. זריקה שהיא בדרך כלל טובה יותר מהפינה מאשר מהמורי. דן חייב, דן נתן, עכשיו אנחנו רואים אותו נכנס למשחק, חייב להימנע מהמסירות השקופות לפיבוט. כרגע בכלל הנבחרת משחקת בלי פיבוט, אז... כן, מבדרים על פיבוט, זה אני הכדור להרוויח זמן, לחפש גם את הזריקה הנוחה מבחוץ. אתה יודע מה, למרות שדווקא ראינו איך הוא מומחה בלפתוח הגנות, למרות שזו הגרסה לייט של עומר דווקא שאנחנו מכירים מהעונות האחרונות. כן, אבל לא לייט מבחינת משקל, אלא לייט מבחינת תנועה. הנה, יד של השופט הפסיבי. כדור של פומרנס. לא כל כך קרוב, כן. לא כל כך קרוב. הנבחרת חייבת לסיים את השחקן פחות הזה בגג אחד להולנדים. לא יכולה להרשות לעצמם 2-0 או 3-0 בשתי דקות הזה להולנדים. זה יצמצם את כל הפער שהם בנו בהתחלה. ואלה שמחתנו נותרו רק 40 שניות עד שדניאל פרידמן יוכל לחזור. יציאה של סמולר, משאיר שם חור. וההולנדים מנצלים את החור הזה ומקטינים את הפער לשער בלבד. בומהאבר כובש את השער הזה, הראשון שלו במשחק. כן, אבישי לקח פה סיכון בחטיפה, לוקח את הכדור מצוין, לא לוקח, מקבלים גול, זה בדיוק מה שקרה. מצד שני, המבנה גוף של ההולנדים גבוה וסער ומשחקים רחוק מההגנה, זה סיכון קצת יותר גדול מול קבוצה כזאת שלא משחקת מספיק קרוב להגנה בשביל חטיפה כזאת. שניות עד לחזרתו של עומר דבדה, במקומו של פרידמן שמורחק לשתי דקות. רוזנטל, פומרנץ בעמדת המרכז. יופי, חן, שם לב שהקבוצה כמעט בהרכב מלא, לוקח את הפאול ועכשיו יש להם הזדמנות לתכנן התקפה. שדבדה על המגרש. ישראל חוזרת לשישה שחקני שדה. סמולר. אין פה תרגיל 9, שאבישי מוציא את 9 ואז מגיע מתחת לאריאל. לא הלך הפעם. נתון אחד קשור, בודי, סמולר עדיין לא כבש. כן, אבל זה גם קשור למקשר שעובד איתו. המקשר שלו בינתיים עוד לא הצליח לפתוח לו כדור. זריקה שנייה פראית של חן פומרנץ, וההולנדים מנסים להניש. אדאמס קובע שוויון 8. דיברנו בהתחלה על אדאמס, על כמה שהוא מסוגל לייצר הרבה שערים. הנה רואים פה לחיבור מ-9 בנפילה לקצר. פסק זמן של דרגן ג'וקיץ', שאדאמס שמתנסה לגובה של 2 מטרים, כובש את השער הזה וקובע 8-8 עמוק בתוך המשחק הזה. אנחנו ננסה להאזין למאמן ג'וקיץ'.
9 meter throw. That was 9 meter throw. We have to play. We have passing game. It's not easy to shoot over two players. No reason. Every time here, put down the heel between 4 and 5, closer to 5, and offer to him to play one against one here, and then we realize on the left side. Every single time, until they don't change. In defense, more aggressive on Adam's side. Let's be less aggressive here. Protect the pass. Offer him to shoot from 9 meters. Okay? What's next for Adam? I take you one on one. If not, I'll come on. Okay? Okay? I'll take you one on one. If not, I'll come on. כן, חשוב לנו לשמוע מדרגן בדיוק את השיפורים האלו, את ההתמודדות עם הזריקות מהתשע מטר, גם של אדם וגם של מספר השמאלי ביד שלהם, שלויטרס. ומצד שני, לתכנן פה איזשהו תרגיל להתקפה, נשאר עוד קצת זמן, ראינו את חן או את אריאל שם בונים תרגיל, בואו נקווה שזה יצא לפועל טוב. אביר אשמנה של מכבי תל אביב, ללא נובק מוסקוביץ' יפגוש את מוצקין עם שידור ישיר בערוץ הספורט ביום שישי הקרוב, כשליגת ווינר בכדוריד חוזרת מפגרת הנבחרת. שוויון 8, אנחנו 18 דקות וחצי מפתיחת המשחק הזה במוקדמות אליפות העולם. הרבה זמן לא ראינו שער של הכחולים לבנים, הלבנים כחולים. רוזנטל מנסה הטייה. וואו. עבירה מעט אגרסיבית של פנצחה, והוא מקבל על זה בשתי דקות. התחיל טוב את העבירה, אבל אחר כך נמשך עם אריאל הרצפה תוך כדי שהוא חנק אותו, ולכן זה תפילה לא טובה שלנו. כן, וחוטף גם ברך הולנדי בנפילה הזו, אז זה לא ממש סימפטי. נכנס בינתיים אוס חממי שעליו דיברנו, הוא יכול לספק את האקס פקטור מהפינה. כן, עד עכשיו עוד לא ראינו זריקה בכלל מהפינה של הנבחרת. רוז אוהב לקחת זריקות, אוהב גם עם מצבים קשים. אם נראה את חן או מי שישחק כמו מקשר, דובר לו כדור מהיר, אני בטוח שרוז יעלה לזרוק. לא לדאוג, לא עולה באשן רוזנטל, בסך הכל הספרי. אריאל שחקן שמקריב את הגוף שלו כל משחק, גם היום אנחנו רואים את זה. המכה אני בטוח כואבת, אבל הוא מוכן לתת עוד כמה כאלו בשביל שהנבחרת תנצח. הולנד ב-2009 הייתה קרובה לטורניר גמר אליפות העולם, משחקה בבית אחד עם יוון וטורקיה, אבל סיימה עם הפרש שערים טוב פחות מזה של היוונים, ויוון קיבלה את ההזדמנות להיים על מקום באליפות העולם. להבדיל מישראל ששיחקה פעם אחת בטורניר גמר אליפות אירופה, הולנד מעולם לא הגיע לשם. כן, ישראל שיחקה אז באותה נבחרת שאומנם סיימה אחרונה בבית, אבל שיחקה מצוין נגד חרות שסיכו מצוין נגדה. באמת אפשר לזכור את זה לטובת החוויה הזאת, ודיברנו על זה כבר בתחילת השידור. הגיע הזמן לעוד אחד כזה. שער שישי של חן פומרנץ, כובש שני שלישים מהשערים של הנבחרת, שחמישה מהם מגיעים מהקו. חן לא נרתע מהעובדה שהשוער נעמד לו על הקו, שטדי נעמד לו על הקו. יופי של כניסה של עוז, כמעט חוטף, אין שוער בשער ההולנדי, בגלל שהם שחקן פחות, משחקים עם שחקן נוסף בהתקפה בלי שוער. והנה בוא נראה אותם שמים גול. פרידמן צריך למהר, נותן את זה לדבדה, מריץ את חממי שנותן הטייה. פה איזה גול, עוז חממי, 10-8 ישראל. אז דיברנו על זה שעוז אוהב לזרוק, אני מניח שלא את זה תכננו, זריקה מהפוך ליד בלי שוער, אבל כל גול לוקח. והייתה פה סבלנות של הנבחרת, גם דניאל וגם עומר יכלו לזרוק מרחוק, זיהו שעומר נמצא במצב, שעוז נמצא במצב יותר טוב. יופי של גול של הנבחרת, עכשיו לנצל את המומנטום בשחקן יותר. דקה לנצל את היתרון המספרי על נבחרת הולנד, ששחקנה לאון ון סחיים הוא רק לשתי דקות, ועכשיו אפשר להגדיל את הפער שוב לשלושה שערים. סמולר מריץ קדימה את פומרנץ ששולח את זה לרוזנטל, שוב פומרנץ די פנוי, הכדור של סמולר הוא טועה, סמולר לא נכנס טוב למשחק, בטח שלא באלמנט ההגנתי, אבל שוב פעם עושה עבודה הגנתית טובה, עבודה הגנתית טובה. אבישי פעם שנייה כבר שהוא מאבד כדור וישר אחרי זה מחזיר טוב בהגנה, וזה הכי חשוב. שחקן לא יכול להוריד את הראש אחרי שהוא עושה טעות, ישר חייב לשפר. דניאל פרידמן, התקפה קודמת, איבד את אדמס לגמרי, חייב לעצר את הצעדים של השחקן הזה, הוא כל כך משמעותי בהתקפה ההולנדית. אני מקווה שאין לו קשר למשפחת אדמס.
אם כן, אז אי אפשר לדעת מה עוד אנחנו נראה היום בערב. תדם, תדם. סלייטרס. או, הנה, זה כבר הרבה יותר טוב מדניאל. מוריד את המרכז הכובד של הגוף, מצליח לייצר את צעדיו. צריך להמשיך ככה. 9 דקות ועוד 20 שניות. עד לסיומה של המחצית הראשונה. במחצית ננתח את המהלכים המעניינים של נבחרת ישראל. ואני חושב שהירידה להגנה זה אחד המפתחות המשמעותיים. כן, בינתיים לא ראינו גולים בכלל במעבר. יותר נכון, לא ראינו גול בכלל במתפרצת. ראינו גול אחד במעבר של ההולנדים שאדם זרק שם מ-9 מטר נפילה לקצר. גול אחד כזה במחצית זה סביר. וההגנה הישראלית חייבת להמשיך לעבוד חזק כמו שעובדה עד עכשיו. סלייטרס. יש כדור מ-7 מטרים וגם יש לחכה ל-2 דקות. כן, בן חנם ממשיך לעבוד מצוין על הקו עבור ההולנדים. כל פעם שהוא מקבל כדור, שחקני ההגנה של הנבחרת משאירים אותו אחד על אחד עם עומר, והוא גבוה ממנו בראש, הוא מצליח להסתובב עליו. עומר גם הפעם יצא ב-2 דקות. ייכנס מאירוביץ' לשער במקומו של גיל יעקב, אולי לבלבל את בובי סחכן שיזרוק את הכדור הזה. הוא כבר כבש פעם אחת במכת 7. אבל סחכן מעל מאירוביץ' פנימה. כן, נותן עם עבודת כף יד יפה מאוד סחכן במקרה הזה, ושוב פעם הנבחרת לשחקן פחות. פעם שעברה זה נתן מומנטום אדיר להולנדים. אם הנבחרת תשחק בחוכמה, היא לפחות תעביר הרבה זמן מהשעון. לא מסירות סרק, אלא כניסה פנימה, כניסה פנימה, שהשופטים יהיו חייבים לשרוק פאולים. עם שחקן אחד פחות, ישראל עם שער אחד יותר. רוזנטל. קצת סבלנות בהתקפה, בואו נריץ את השעון. סמולר. אולי מצופפים, נכון? שיו, איזה גול! מדהים. מה שעושה את פומרנס, שער שדה, שני שלו במשחק, שער שביעי בסך הכל. תשמע, בי פאר הגול הכי טוב שראינו עד עכשיו, תוך כדי שהוא נופל לקצר, עם הכף יד שובר לארוך, תדאי נחת איתו לקצר, מנע ממנו את הקצר, גול בטכניקה אדירה. כל מי שרוצה להיות שחקן פינה מוביל בארץ, חייב לראות הגול הזה מספר פעמים. ההולנדים התאהבו בפינה ומקבלים דפוקה לא רעה בכלל. עם שער רביעי של בובי סחכן. כן, הוא ממשיך לשחק טוב, ממשיך לנצל את המצבים, חוץ מההחטאה שראינו בהתחלה למשקוף. גיל לא מצליח לייצר אצלו איזשהו חשש מזריקה. אולי בזריקה הבאה נראה איזושהי תנועה חזקה מאוד לארוך וסגירה חזרה לקצר, בתקווה שזה יוכל לעזור. זהו אריאל רוזנטל. מרגיש בבית, באולם של מכבי ראשון לציון. אחרת בינתיים הורידה יפה, דקה ו-40 מהשתי דקות. עכשיו אם נראה עוד גול אז בכלל יצא שכרנו, יצא שכרנו בהפסדים. יופי אריאל, יופי אריאל. עוד 8 שניות עד שדווקא יוכל לשוב. צריכה לבוא זריקה, רוזנטל. אוי, חטף שם בומבה בפנים. זהו, עכשיו אנחנו ברכב מלא, וגם אם לא נראה כאן גול, עדיין הנבחרת עמדה יפה בשתי דקות. עוד הולך פנימה, טוטו! שער חשוב לנבחרת ישראל, ביצוע מבריק של עומר דבדה. עומר, אנחנו רואים אותו עדיין שרוע על הקרקע, לא נראה כל כך טוב. חן הכניס לו כדור נהדר, כי כל הנבחרת ההולנדית יצאה לחן החוצה. אבל גול סופר חשוב של הנבחרת, לצאת מהשתי דקות הזה עדיין ב-2 הפרש לטובת הנבחרת. חשוב מאוד, בואו נשמור את המומנטום הזה עד למחצית. שער 65 במדי הנבחרת לעומר דבדה, בהופעה 49 שלו. עומר במחנה אימון של לפני תחילת הקמפיין סבל מכאבי גב וקיבל שחרור מהמשחק האחרון לפני תחילת הקמפיין, וראינו שגם עכשיו כואב לו הגב. מקווה שהוא יצליח לסחוב את זה עד סוף המשחק, בעיקר נקווה שלא נפגע משהו רציני. אדאמס שוב פעם עבודה יפה עם הפיבוט. הולנד קלטה את הקטע של הנבחרת שלנו. שחקני 2 שהנבחרת עולים מאוד גבוה ומתקשים לחזור חזרה אחורה בשביל לסגור לקו. בדיוק בשביל זה אלכס סיצ'נקו נכנס עכשיו. ומצחי פיבוט במידות ישראליות, מטר 78. אצלו זה לגובה, לרוחב ולעומק. כן, אז שוב פעם, אנחנו צוחקים, אבל זה בדיוק המידות של הפיבוט הישראלי, והלוואי והיה לנו
יכולת גופנית לייצר משהו יותר גבוה מזה, אבל לא נוריד מערכם של הפיבוטים. חביבי זה הגנים. אופי של עבודה הגנתית, עוז נשאר שם מאוד יציב באמצע, לא אפשר לו זריקה קלה. התקפה מאוד חשובה, התקפה הבאה בכדי לנתב כאן יתרון מבטיח לנבחרת. יאי, תן יתרון, תן יתרון. בסדר, עוז היה מגיע שם למצב טוב, אבל היה גבולי צעדים, בגלל זה השופט שרק. בינתיים השופטים לא מורגשים, וזה הכי חשוב אצל שופטים. עוד מעט, אנחנו סוגרים 25 דקות במשחק. 12-10 ישראל. רוזנטל, מגיע פומרנץ, יורה כדור, סוף סוף כדור לפינה הרחוקה. תדה יחיקה בפינה הקצרה, ולא הספיק לעשות את התיקון לפינה הרחוקה. כן, עלה את זה כבר קודם, אבל שחרר את הכדור החוצה. פומרנץ מוביל את הנבחרת עם 8 שערים. במחצית הראשונה רק, בתוך 13 שערים. בואו נקווה שזה יימשך לתוך המחצית השנייה, כי זה אומר שבינתיים הוא זה שלוקח את המשחק עליו מבחינת הזריקות. כן. בהחלט, חן עושה עבודה יפה מאוד מבחינה התקפית, אבל הוא החליק, אנחנו רואים פה שהוא החליק ונפל על הכתף. חווה מאוד שהוא יצליח להתאושש מזה. כן, נפילה על הכתף, חוסר מזל שלכם פומרנץ. עכשיו אנחנו רואים נבחרת בהגנה מאוד חזקה, אנחנו רואים גם את סיצ'נקו, גם את ברנר וגם את דניאל פרידמן, שלושה קילרים הגנתיים. בואו נראה עכשיו 5 דקות של התקפה, של הגנה יציבה של הנבחרת, שייתן לנו את הפוש לקראת סיום המחצית. סלייטרס, הנה בנסחי הפיבוט, סלייטרס לוקח את הזריקה. יופי של עבודה של ורנר, סוגר את הארוך, גיל סוגר הרמטי את הקצר, מצוין. גיל יעקב עם 5 עצירות, כשאנחנו בדיוק 25 דקות מלאות של משחק. טיימאוט של המאמן ההולנדי, מרשמץ. ישראל בינתיים נראית כמו קבוצה מאוד מגובשת, לא פחות חשוב, מאוד מאוד ממושמעת. אנחנו נשמע את המאמן רגע ג'וקיץ'. Someone is alone on the court that can be right back from 10 meters, not close, against Adams deep, against center player deep. Stop them when they're running to come inside. Stop them for the moment with the body. And if someone is alone, he can shoot from 10 meters. If he's coming in the zone of shoot, then you have to go and be aggressive, Erman, okay? We change two player defensive attack, that means we have to survive everything. Wait for the rebound there. Change with that. Okay, hand, receive the ball and let's try to make with David long cross, like we try on the training. Let's try to make this long cross. Hello. Okay. אז אנחנו רואים שדרגן ממשיך לכוון את ההגנה, להמשיך ללחוץ את האמצע, לא לאפשר פה זיקות קלות מהאמצע. ובהתקפה יש לך את חן פומרן שמפציץ 8 שערים, 5 מהקו, 3 שערי שדה, שם אותנו ביתרון 3 שערים על הולנד. כן, אז התקפה יעילה ובעיקר הגנה מאוד מאוד חזקה עד סוף המחצית, ואנחנו נראה שהנבחרת תרד גם בהפרש כזה ואולי אפילו יותר. ורנר ממשיך עבודה טובה בהגנה. אדמס, סלייטרס, אדמס, שני מטרים, יופי של עבודה של דניאל, אבל לא צריך את הידיים להביא, סלייטרס מנסה לעצור, והכדור הזה יהיה כדור הולנדי, מפגן הגנה מרשים של הנבחרת. כן, דניאל נותן שם בלוק אדיר, וישר אחרי זה חוגג אותו לפני שהוא מזהה שהכדור עדיין אצל ההולנדים. אז ההולנדים לא מצליחים כרגע לייצר התקפה טובה, הרבה בזכות ההגנה מאוד גבוהה של הנבחרת. קצת יותר מ-4 דקות. הלאה, עוד מההתלהבות, עוד מההתלהבות. יפה מאוד, אריה. כמעט רוזנטל עכשיו עושה את זה, משלים את החטיפה, נותן לסמולר שיעשה מזה שער. כן! יופי, אריה, יופי, אבישי. הכל מתחיל מהגנה להתקפה מהירה ביותר. אבישי סמולר חוגג היום 28. מזל טוב לאבישי סמולר שהבקיע 6 שערים בהפסד לבלגיה ורושם את השער הראשון שלו מול הולנד. הילד כבר בן 28. כן? יש לו חום גבוה? לא נראה לי. לא כמו שהוא נראה היום. אמנם לא מבקיע את השערים, אבל עובד טוב בהגנה.
וגם עכשיו הבקיע את הגול הראשון החשוב. יופי של עבודה של עוז באמצע, יופי של עבודה של דניאל, ורק אמרתי פנסחי. כן, אז שוב פעם, הפיבוטים ההולנדים עושים ככל העולה על רוחם, כל עוד השחקני 2 ו-1 לא באים לצמצם, וזה בדיוק מה שקרה עכשיו. הנעת כדור מאוד מהירה בין המקשרים, כך שאיך שמספר 2 פרידמן עולה למעלה, אין כיסוי מאחוריו על הפיבוט. כן, עוד לא הספקנו לומר ליאון פנסחי, וחטפנו שער. בוא נספיק לומר עומר דפדה, ואולי גם נבקיע שער. עומר אנס. כן, היה שם צעדים. ניבות כדור של ישראל שמגיע כמו חוקי מרפי בדיוק בזמן הלא נכון. כן, ראינו שם שאריאל קיבל מרחב מאוד גדול לעבוד אחד על אחד. ברגע שהוא מחזיר את הכדור מהר לכן, לכן אין את התנועה לפני כדי שהוא יוכל לעשות הטעיה, ולכן הוא נתקע שם עם צעדים. אריאל חייב לנצל את המרחב הזה בשביל לעשות הטעיה. עוד פחות משלוש דקות עד לסיום המחצית הראשונה. איבוד כדור של ההולנדים. כן, אבל אנחנו רואים עכשיו שיטת משחק קצת שונה מצד ההולנדים. הם יורדים לשני פיבוטים אוטומטית עם תחילת ההתקפה, ומניעים את הכדור מאוד מאוד מהר בין המקשרים, מתוך ניסיון למצוא איזשהו חוסר איזון בין שחקן 2 שיוצא לבין שחקן מאחוריו שסוגר את הקו. מקודם זה עבד להם, הפעם ראינו פאול נגד שעצר את ההתקפה. אל תוך שתי הדקות האחרונות של המשחק, זה קורה מיד. עוז חממי לרוזנטל, סמולר, פומרנץ מכניס לדבדה. היה מצוין הכנסת כדור, אבל הכדור פשוט לא הגיע לעומר, מכיוון שהוא נמשך אחורה על ידי מספר 26, שהוא גם לא קטן, אם אפשר להגדיר את ה... כן, טון ליינדרס, 2 מטרים וסנטימטר. היום בהופעה 36 במדי האורן של הנבחרת, פרידמן נעצר. היה מהלך יפהפה, אבל לא קיבלנו מזה גול. ההולנדים יכולים להעניש, עבירת תוקף של אדאמס. יופי, אבי שווה להוציא מהר. לא, אדאמס נפגע, השופט עוצר את השעון, וגם עוצר את המשחק. אדאמס חטף שם איזושהי בומבה. למה הוא עצר את המתפרצת? אין לי מושג. אולי אי הסכמה פה בין השופטים, זה הפועציה. כן, הם פוסקים על כדור של הולנד, השופטים מתקנים. כן, אחד רע נגד, שני רע פאול מגן. אז מי פתח איתנו חשבון? שופט שדה, שופט שדה הוא זה שמחליט. או קרקצ'ר? תשמע, במראה שלו הוא נראה פולבסקי, אבל יש מצב שהוא קרקצ'ר, אני לא יודע. אבל לא, באמת, במקרה של התלבטות בין שופט קו לשופט שדה, שופט שדה מקבל את ההחלטה כי הוא רואה את זה מזווית יותר טובה, והוא זה שזיהה פה מבחינתו, שזה העבירה של אבישי. הנה, ממשיכים עם השני פיבוטים, אחד עומד מתחת לוורנר, אחד מתחת לדניאל. משפרי 2 חייבים לוודא שיש שחקן שסוגר להם את הפיבוט בפני יציאה. ההולנדים מחטיאים את השער, אבל מקבלים כדור משבעה מטרים. עבירה מיותרת, עבירה מיותרת. גיל כרגע נמצא קצת בפורמה, צריך לתת לו לנסות להתמודד לבד עם זריקה מהפינה. ייכנס אורן מירוביץ', שחקנה של מכבי קריית מוצקין, שאותו נפגוש בשידור הישיר הקרוב שלנו ביום שישי מול מכבי תל אביב. הוא מחליף את גיל יעקב בפעם השנייה למכת שבע. הוא בטח מורח דברים נהדרים על הכדור עכשיו. מקווה שיצליח לנכס את אדון סחכן. בובי סחכן מול מאירוביץ' שנכנע. שער שלישי מהקו לסחכן, לא ראינו כאן עדיין הפתעה מקו שבעת המטרים. הכי יציב של ההולנדים בינתיים בהתקפה, סחכן גם מהפינה וגם מהקו. כל כדור אליו בינתיים מסתיים בשער חוץ מהכדור למשקוף. מבחינת הנבחרת, חייבים לפחות לעלות ל3 או לשמור על ה2 עד ההפסקה כדי לעלות במומנטום למחצית השנייה. פומרנץ, סמולר, שוב פומרנץ. נתב את זה בחיבור של רוזנטל. נשיכות חולצה לרוב נגד עומר, ללא מענה של השופטים בינתיים. אל תתרגש את דבדה, זה לא מרגש. זאת העבודה שלו. דבר רק שהוא יישאר עם חולצה בסיום המשחק. כן, כרגע נראה שהיא רק חלקית עדיין עליו. גם שלו, וגם... היה צד מאוד חכם של אבישי, אבל הייתה נגיעה של החסימה. 20 שניות אחרונות במשחק. במחצית הראשונה כמובן. פרידמן מכניס כדור, השעון רץ. רוזנטל רוצה זריקה מהירה. ההולנדים לא מאפשרים. הנה, עד השנייה האחרונה. מי לוקח את זה? יופי של זריקה של אריאל, ולרדת מהר להגנה. זה שער נהדר
ישראל עולה ל-15-12 בסיום המחצית הראשונה עם שוט של אריאל רוזנטל. מסירה נהדרת של עומר דבדה, כל ההגנה התקבצה אל חן, אריאל לבד באחד על אחד, זה גול מתאים מבחינתו, לעלות לשחקן, להרים את היד למעלה ולזרוק מהמותן, גול חשוב, יופי של מחצית של הנבחרת.